שלום בועז. שלום שלום. מה נשמע? תענוג, אילת, אנשים, קהל. איזה יופי. חיסונים. אז נגיד שאנחנו לא... משדרים כאן מאילת, אנחנו באירוע די מיוחד, נכון? רבים נמצאים כאן, גם חברי כנסת, גם אולי חברי כנסת לעתיד, אנחנו... כן, את יודעת, הממשלה לא קמה וכל הזמן יש בחירות חדשות, ואם שהיא קמה זה כבר לא ממשלה... אז הכל נראה ככה, ובסופו של דבר אנחנו נפגשים כל פעם באירועים כאלה, שנה אחר שנה. תגיד, אנחנו ממש רגע לפני הבחירות. כן, כמו שהיינו בדיוק לפני כמה חודשים וכמה חודשים. תשמעי, אני חושב שהפעם... המערכת הזאת שונה. אני חושב שהפעם היא שונה, אני מסתכל על נקודת מבט שלי. כן. אני חושב שהפרמטר המרכזי כאן זה הציונות הדתית והנושא של בג"ץ, שזה הולך ביחד. אני חושב שזה... והתקשורת? אני חושב שאם הציונות הדתית תקבל את מספיק הקולות שלה, ואני מדבר על הציונות הדתית, על המפלגה, אני חושב שתהיה כאן ממשלת ימין. אני חושב שזה הסיפור. נפתלי בנט היה כאן בכנס הזה של מנהלים בציונות הדתית, ומנהלים מוסדות בציונות הדתית, ושמענו אותו, כל אחד רוצה ככה את הקולות מהכיפות הסרוגות, על כל הגוונים של הכיפות הסרוגות, ואני חושב שהפעם הגענו למין מקום כזה שהכיפות הסרוגות הולכות להכריע. כך זה נראה לי. אני מסכימה איתך, אבל אני מוסיפה לך משהו. גם מערכת המשפט וגם התקשורת הישראלית, שחקנים מאוד מאוד משפיעים במערכת הזאת. אולי אפילו קצת יותר מהמערכות הקודמות, זה כל הזמן הולך ומתקדם. אנחנו עוד 13 ימים, נכון? 13 יום רביעי? כן. 13 ימים לבחירות האלה. בר מצווה. בתפיסה שלי, אחרי 3 מערכות, זאת המערכת באמת היא שונה מכולן. שונה לחלוטין. נגיד שלום לאורח שלנו? כן, בוודאי. שלום לשר לשעבר זאב אלקין, היום מתמודד מטעם מפלגת תקווה חדשה. ערב טוב לכם. איך המרגש? וברוכים הבאים לאילת, מצוין. איך העיר אגב, איך אתם מוצאים אותה? אני אוהבת את אילת, נהנית באילת. פרגנת לא מזמן לנתניהו, צריך לפרגן לו שוב על מה שקורה כאן, בזכותו. דווקא לאילת צריך לפרגן גם לראש העיר שיש פה, קוראים לו מאיר יצחק הלוי. בכל עיר צריך לפרגן לראש עיר, אבל בלי ראש מעל ראש העיר לא עובד. טוב, השר לשעבר אלקין, תגיד, אנחנו רואים את הסקרים. מה תהיתם? איפה תהיתם? לא יודע אם טעינו, אנחנו לא פרשני סקרים. אם את צריכה פרשן סקרים, יש הרבה, את יכולה להזמין לי פה תור ארוך. אנחנו באים לציבור עם האמת שלנו, מה שאנחנו מאמינים ומדברים על הצורך בשינוי. והציבור הוא זה שיחריע, את יודעת, כבר נאמר על הסקרים דברים כן, רבים. כן, אבל מפלגה שהייתה לפני חודשיים וחצי על 20 ומשהו מנדטים, והיום היא על 9 מנדטים בסקרים, גם אני לא נותנת להם הרבה חשיבות, אבל בכל זאת... טוב, לפי הסקר הזה שאת מצטטת, אז גם שס על 6 מנדטים, את מאמינה שזה נכון? אין, שלא. כמו ששס על 6, ככה אנחנו על 9, בערך אותו דבר. ואם זה יימשך ככה, אתה יודע, יש מגמות, מגמות אנחנו... אתה מכיר את זה היטב. מגמות אנחנו כן מתייחסים אליהן. אם את כבר מדברת איתי על מגמות, אז יש מגמה אחת שהולכת ומתחזקת, זה שנתניהו מתרחק מ-61 מנדטים בצורה ברורה. ולכן אנחנו הולכים למהפך. זה יהיה לא פשוט, יהיה גם לא פשוט להרכיב ממשלה אחרי זה. ומי תרכיבו את הממשלה הבאה? אנחנו נרכיב ממשלה עם המפלגות שיכנסו לקחת בזה חלק. נרכיב אותה יחד עם נפתלי בנט. נרכיב אותה גם, ואני לא... אתם מתואמים עם נפתלי בנט? אנחנו לא מתואמים עם נפתלי בנט, להפך, יש לנו מחלוקת מאוד עקרונית איתו כרגע, כי נפתלי בנט כן, הוא שותף לביקורת הקשה שיש לנו על מה שקורה היום עם בנימין נתניהו, אבל במשפט השני אחרי הביקורת הזאת, הוא אומר שהוא מוכן לשבת תחתיו באיזשהו משחק כיסאות בתוך ממשלה. ולשיטתנו זה לא יכול להיות. אם אתה מאמין שאתה אלטרנטיבה שלטונית, מותר לכהן גם באופוזיציה, מותר לשרת את הציבור גם מהאופוזיציה. אני חושב שאני בניגוד להרבה אחרים, אומרים צריך להאמין לפוליטיקאים, אבל ישבת אצלנו שבוע לפני שעברת לתקווה חדשה, ופרגנת לנתניהו מכאן להודעה חדשה. מה קרה בשבוע הזה? לא קרה בשבוע הזה. אני גם היום אגיד לך שנתניהו בן אדם סופר מוכשר, והוא בן אדם שיש לו הרבה מאוד הישגים בפני מדינת ישראל. אני לא שונא נתניהו, אני לא שייך לקבוצה הזאת, אבל נתניהו עבר שינוי שהוא שינוי מאוד מאוד מבחינתי עצוב וטרגי. בשבוע? אגב, לא, זה לא בשבוע, זה קרה לו במהלך שנה האחרונה, וזה הולך... אז אמרת, רגע, אבל אני רוצה להבין, אמרת באולפן דברים שלא התכוונת אליהם? לא, וזה הולך ומחמיר, וזה גם ילך ויחמיר. אגב, זה קרה לא רק לו. הרי אתם מכירים את נתניהו היטב. ואתם יודעים מי שני הגיבורים שלו בפוליטיקה שהוא אוהב לקרוא עליהם ואחר כך משווה את עצמו אליהם. אתם יודעים מי זה שני האנשים. זה צ'רצ'יל ומרגרט תאצ'ר, נכון? זה שני אנשים שנתניהו המון מודד את עצמו אליהם. קרה להם בדיוק אותו דבר. שניהם היו מנהיגים דגולים. שניהם היו הרבה זמן בשלטון. ובסוף זה נגמר בזה שבאו אליהם חברים למפלגה שלהם ואמרו,
הגיע הזמן שתזוזו, כי אתם עכשיו לא יכולים לנהל את המדינה, כי התבלבלתם והגעתם למצב שהמדינה זה אני. וזה השינוי מאוד מאוד עצוב שקרה לנתניהו. אני לא מצליחה להבין. קודם כל, אתה יודע מה, בועז שאל אם תשבו, אז אני אשמח לשמוע את הרכב הממשלה. אמרתי, אנחנו נדע להרכיב ממשלה, גם יחד עם נפתלי בנט, שאם לא יש 61, אני מאמין שהוא יבוא ויצטרף. אם יש 61, הוא ילך עם נתניהו. זה בדיוק המחלוקת שיש לנו. אבל אם לא יהיה לנתניהו ובנט 61, אני מאמין שהוא יצטרף אלינו. אנחנו נשב גם... מי זה אלינו? אלינו, זה קודם כל אלינו, לתקווה חדשה. אנחנו נשב גם עם יאיר לפיד. כשאני שומע שנתניהו תוקף אותנו על זה ואומר, רחמנא ליצלן, היעלה על הדעת, אתם תשבו עם עבודה או עם לפיד, הרי זה שמאל, אני משפשף עיניים. אני ניהלתי את המסע ומתן קואליציוני מטעם נתניהו, אתם יודעים, לא פעם ולא פעמיים. אבל לא הייתה מספר 7 מפלגת העבודה, אני מצטער, לא היו קיצוניות כזאת כמו במרץ. לא פעם, שנייה, שנייה, בוז. וכאלה שטוענים שצריך לחקור את חיילי צה"ל, אני זוכר איך ב-2009 הייתה אפשרות להקים ממשלת ימין על מלא. כשאני שומע היום ימין על מלא, אני זוכר היטב את הימים האלה. היו 4 ח"כים מאיחוד הלאומי, נתניהו זרק אותם החוצה והכניס את אהוד ברק. היה לנו אפילו דיון וויכוח, אני ניסיתי להביא את קצל ואת אורי אריאל פנימה. אלקין, אבל בוא נדבר על עכשיו, אנחנו מכירים את ההיסטוריה. אז לא, כי כנראה, לא, כי כנראה... אתה שב במספר 7 במפלגת העבודה? מספר 7 במפלגת העבודה, דווקא בזכות העמדות שלה, לא תהיה בכנסת. כי ברוך השם, יש הרבה מצביעים מפלגת העבודה שעוזבים את המפלגה הזאת ולא מצביעים לה, בגלל מספר 7. אגב, אנחנו הצטרפנו בכלל לבקשת הפסילה שלה. אנחנו חושבים שאין לה מקום בכנסת, והיא גם לא תיבחר. דובר זה תפקיד מקצועי, את יודעת שזה לא תפקיד אידיאולוגי. אתה מכיר את העמדות שלה? אני מכיר את העמדות שלה, ויש פער גדול בינינו. כמו שאני גם מכיר את העמדות שהיו לאהוד ברק, יערה, ונתניהו מינה אותו לשר הביטחון, ואני אחר כך קדנציה שלמה, כי ראש שדולת ארץ ישראל היה צריך להיאבק מול אהוד ברק על כל בניין בהתיישבות. אני לא מצליחה עדיין להבין איך תיישם מדיניות ימין. אתה בעד החלת ריבונות? אני מניחה שלא שנית את דעתך? יערה, מ-2009 אני פעלתי בתוך קואליציות וממשלות שלכל אחת מהן נתניהו הכניס מפלגות שמאל. אהוד ברק ב-9, לפיד ולבני ב-13, נתן לציפי לבני תיק המשפטים. אני לא חושב שצריך לעזוב בגלל זה. אני... אז למה עזבת? כי אני, תכף אני אסביר לך, אבל קודם על זה, אני ידעתי ליישם את השקפת העולם הימנית שלי, וקידמתי את חוק הלאום, וחוק משלם, וחוק החרם, וגם הפסקת הקפאה, ואי הערכה של הקפאה שנייה. ידענו גם בממשלות וקואליציות שנבנו על ידי נתניהו במכוון, שדווקא תמיד העדיף פרטנר גם ממרכז שמאל, ידעתי ליישם את האג'נדה הימנית שלי. אם יישמתי כל מה שהאמנתי לו, לא. אתה יודע מה ההבדל הפעם? אבל אגב, אתה שאלת אותי על האג'נדה המשפטית, לא יישמנו אותה בגלל השותפים. אני זוכר שכשאני ויריב לוין קידמנו כמה חוקים, מי שבלם אותנו היה נתניהו, אמר, חבר'ה, זה לא הזמן, לא כדאי לריב עם המערכת המשפטית. איזה חוקים? חוקים בנושא משפט. אז עכשיו אתם בעד על כל השינוי איזה מערכת המשפטית? מה? אתם בעד על מלא בשינוי מערכת המשפטית? אנחנו שמנו תוכנית, אגב, יש רק שתי מפלגות ששמו תוכנית לשינוי מערכת המשפט בצורה מסודרת. זה בצלאל ואנחנו. אחרים מדברים על זה, אבל אף אחד לא שם תוכנית מסודרת. שמנו תוכנית שכוללת פיצול סמכויות היועץ המשפטי לממשלה. פעמיים ניסו ליישם את זה. השר נאמן, זיכרונו לברכה, ניסה, נתניהו אמר לה לא. הילד שקט ניסתה, נתניהו אמר לה לא. מה אתה צריך לוועדה למינוי שופטים? אנחנו שמנו שמוע פומבי בוועדה למינוי שופטים למועדים לבית משפט העליון. אבל השופטים יישארו שם ולשכת עורכי הדין תישאר בוועדה. אנחנו... לא משנים את הרכב הוועדה. אנחנו לא משנים את הרכב הוועדה. פה יש הבדל בינינו לבין בצלאל. אנחנו מדברים על חוק יסוד החקיקה, שיקבע כללים באיזה סיבות ובאיזה רוב מיוחד בג"ץ יכול להתערב בחוקי הכנסת. היום כל שופט בג"ץ בודד תיאורטית יכול לעשות את זה, ומצד שני נכניס את פסקת ההתגברות שתאפשר לכנסת להתגבר על החלטות בג"ץ. אז אם אני מבינה נכון, גם הכשרה של בג"ץ לפסול חוקים, מה זה הכשרה של בג"ץ? בג"ץ היום פסל, זה הרי מצחיק. היום הוא עושה את זה, אבל רגע, אתם תכניסו את זה לחוק, זה מה שאתה אומר. אנחנו נקבע כללים כדי ששופט בודד לא יוכל לפסול חוקים של הכנסת כמו שזה היום. אנחנו ניתן לכנסת כוח להתגבר על הפסיקה של בג"ץ כדי שהיא תוכל לעמוד על שלה. מה שיש היום זה מצב שאגב, אני דיברתי על הצורך בפסקת התגברות כשרוב אלה שצועקים את זה היום בכלל לא ידעו על מה מדובר. Okay. כשאני שמעתי עכשיו, כשאנשים בעקבות הפסק האחרון של בג"ץ על הגיור צועקים פסקת התגברות, שאלתי את עצמי אם אנשים יודעים מה זה. כי כדי להתגבר צריך שיהיה על מה להתגבר. Okay. פה כנסת לא החליטה בכלל. האם זאב אלקין יקדם חוק שיפסול, שבעצם... יפסול כהונה של ראש ממשלה בגלל כתב אישום? אני אגיד לך, בעבר אני סברתי שאפשר להסתפק בחוק הקיים היום. התהליך שנתניהו עובר בזמן האחרון לא מפריע לי המשפט.
מפריע לי שיעבוד של האינטרסים של מדינת ישראל למשפט שלו. כלומר, אתה כאן אומר לי ששינית את דעתך בעניין. אני אומר שאני מתלבט, ואנחנו שוקלים את זה ברצינות, לא קיבלנו את ההחלטה, אבל בהחלט מוכנים לשקול את זה מסיבה אחת פשוטה. כי אפשר לנהל משפט כבן אדם פרטי. אבל כשמנסים לנהל את המדינה כבת ערובה של המשפט, כשמחליטים לצאת לבחירות בגלל הצרכים של המשפט, זה משהו שהוא כבר פוגע במדינת ישראל. את העמדות שלך אני מכירה היטב. דברים שאמרת לפני כמה חודשים היו קצת הפוכים מהדברים שאתה אומר לי עכשיו. לא היו הפוכים. רגע, אני רוצה לשאול. את יודעת היטב שאני סירבתי שנייה, יערה. אני חייבת לחדד את השאלה ואני אתן לך את כל הזמן לדבר. מצוין. האם אתה בעצם תאפשר ליועץ משפטי לממשלה לקבוע בעת הגשת כתב האישום שראש ממשלה שנבחר על ידי הציבור יפסיק לכהן? קודם כל, כרגע זאת הסמכות שיש לו לגבי שר. נכון? לא. האמת שגם זה שונה בחוק היסוד. אבל מעשית בפסיקה... מעשית השרים מתפטרים בפסיקה. לא, מעשית בפסיקה המשפטית זה המצב. אוקיי. והיה הבדל בין ראש ממשלה לשרים, זה נכון. אבל כשאני רואה את מה שקורה, ואני לא במקרה לא ראית אותי גם בתמונה מפורסמת עם המסכות במדרגות של בית המשפט, כי אני חושב שאת המשפט שלו נתניהו היה צריך לנהל כי בן אדם פרטי ולהגן על עצמו. אני עונה לך, אני חושב שמצב שאנחנו רואים היום, שראש ממשלה לוקח את המדינה לבחירות בגלל שהוא רוצה למנות את פרקליט המדינה, בגלל שיש לו בית משפט, זה מצב שמחייב אותנו לשקול גם שינוי חקיקה בנושא הזה. כי אני חושב שכשחוקק אותו חוק יסוד, לא, אנשים לא העלו על הדעת. אז מה, כל מערכות הבחירות האחרונות הוא לקח את המדינה לבחירות בגלל המשפט? לא, אני, בואו, צריך... לא, אבל הוא אומר פה משהו יותר מעניין, אתה אומר פה שזה חוק פרסונלי. אתה אומר פה שזה חוק פרסונלי. לא, אני אומר, בדיוק כמו שאנחנו מציעים להגביל את כהונת ראש ממשלה ל-8 שנים, ובעבר לא חשבתי שיש בזה צורך, כי לא ראיתי שיש שיבוש שנובע מהעניין הזה. כשאני רואה היום מה קרה לנתניהו, אני חושב שנכון להגביל כהונת ראש ממשלה ל-8 שנים. אגב, לא עושים את זה אחורה. בגלל נתניהו. בגלל הניסיון שהמדינה צברה עכשיו. בגלל זה שאתם רוצים לנהל את המדינה, זה ברור לנו. מה זה אנחנו רוצים לנהל את המדינה? אתה אומר שאתם עם 9 מנדטים, זה לפי הסקרים, אתם אומרים שאנחנו נרכיב ממשלה עם בנט. אתה יכול להסביר, באמת, זה מעניין לשמוע איך עם 9 מנדטים גוברים על 30. באמת, מעניין אותי לשמוע, כי זה לא רצון רוב העם. אז מה, זה בכוח? אתה מזכיר לי עכשיו את ציפי לבני, שהסתכלה על נתניהו ואמרה, אני לא מבינה. עם הרבה יותר היא לא הקימה. איך אתה, כשיש לי יותר מנדטים, איך אתה תהיה ראש ממשלה? בסוף, במדינת ישראל, מי שמרכיב ממשלה זה רוב בכנסת. וכשיהיו 61 חברי כנסת שירצו להתחבר סביב מועמד מסוים, הוא זה שירכיב את הממשלה. נתניהו לא מצליח להשיג את ה-61 האלה, וגם, תרשום מה שאני אומר לך, לא יצליח גם הפעם. זה הכיוון. ולכן, בסופו של דבר, כדי לחלץ את המדינה ממבוי סתום שהיא נמצאת בו, יש פה הזדמנות נדירה. לא בדרך כלל, פשוט... שנייה. בדרך כלל, כשמגיע זמן חילופים, הכדור עובר והשרבית עובר לצד השני של המפה הפוליטית. יש פה בבחירות האלה הזדמנות ייחודית שהשרבית יעבור בתוך הימין. זה בדרך כלל לא קורה. זה מצב מאוד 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 נדיר שהימין יכול לעשות חילופי גברי בהנהגה בלי לאבד את השרבית. זה לא ממשלת ימין. ירה, לפי זה, כל ממשלות נתניהו הן לא ממשלות הימין. מה ההבדל? מה ההבדל? שהפעם מפלגת השמאל היא המפלגה הגדולה ביותר, כ-20 מנדטים אולי יותר יהיו לה. אתם הקטנים. מה זה אנחנו הקטנים? אתם לא תהיו בעלי שליטה. אבל אנחנו לא נהיה היחידים שם. דבר אחד איך אני... איך תיישם החלת ריבונות עם מרב מיכאלי ועם קודם, יאיר לפיד? קודם כל צריך להגיד את האמת. אני לצערי לא אוכל ליישם את החלת הריבונות. כי היה מישהו שהתחייב בשם ממשלת ישראל לממשל אמריקאי, לממשל... אני אוהבת שאתם ממשיכים את המורשת שלו כשאתם רוצים, אתם ממשיכים... לא, אבל זה עובדה, זה לא מורשת. יש התחייבות... אני לא מצליח להבין. יש התחייבות שנייה, אז אני אומר... מרץ לא יהיו איתנו באותה ממשלה, זה כל כך ברור. אז ירדתם עכשיו בכלל ל-40 במשהו. כשאתה שומע את ניצן הורוביץ, זה ברור שהוא ואנחנו לא יכולים לשבת באותה ממשלה. אנחנו נלחם בבית הדין בינלאומי בהאג. אגב, נעשה את זה לא בצורה כמו שזה היום, בצורה אקטיבית, מה שאני מפציר בנתניהו כבר יותר משנה לעשות. יש היום בכירים פלסטינים שהם אחראים על כל הפרויקט של האג מאלף ועטף. אמרתי לו במשך כל השנה הזאת, אין היגיון שקצין צהל בכיר או ראש ממשלת ישראל לשעבר יוכל לייצר בכל מדינה באירופה, ובכירים פלסטינים שאחראים על זה יסתובבו עם תעודות החמים, ייהנו מסיוע לאימפריות כלכליות שהם הקימו פה בחסות וסיוע ישראלי, ייסו לחול באופן חופשי.
מה שאני הצעתי, אמרתי, חלק מהאנשים האלה אנחנו מכירים אותם. הרי אנחנו יודעים מי בדיוק אחראי על פרויקט של האק, ואנחנו יודעים איך הם מעורבים בתשלומי מזכרות למחבלים ובהסתה נגד מדינת ישראל. למה שמדינת ישראל לא תפתח תיקים עליהם? אמיתיים, לא מומצאים, על הסתה לטרור, ותודיע בצורה ברורה, ביום הראשון שיעצר ישראלי ראשון על ידי בית הדין בינלאומי בהאג, הבכירים הפלסטינים האלה יעצרו בדיוק באותה צורה בגלל התיקים הפתוחים כאן. ומה עשה? רק שמרץ והעבודה לא תעשה את זה. לא, שנייה, לא, אני אדע לעשות את זה. שנייה, ואני אגיד לך מה... ניצן הורוביץ מסכים עם זה. לא, שנייה, ואני אגיד לך מה נתניהו עשה עם זה. במקום לקבל את ההמלצה הזאת של השולחן כבר הרבה זמן, הוא שלח את פטין מולה לאותם אנשים לבקש סיוע בבחירות. אתה חושב שאפשר אמיתית לשדר לאנשים הרתעה? אני יכול להראות לך את התמונה של שאשא ביטון יושבת עם אבו מאזן יחד עם זוהיר בהלול. מה זה קשור? אבל זה קרה עכשיו, באותם שבועות. אבל זה קרה גם עכשיו. באותם שבועות שבית הדין בינלאומי בהאג קיבל את ההחלטה, ראש ממשלה שלח את סגן השר שלו לבקש סיוע לבחירות, אני אעזור לך, אתה תעזור לי. זה מתן לגיטימציה. אגב, הליכוד הכחיש את זה לחלוטין. מה זה ליכוד? פטין מולה אישר את זה, מה את רוצה? את יודעת איך דברים עובדים בליכוד. את מאמינה שפטין מולה, שאת יודעת שהוא מפחד בצל של עצמו, נסע לכזאת נסיעה בלי לקבל אישור מנתניהו? בואו נצא רק להפסקון הקצרה, אנחנו מיד... בשמחה. לוחצים עלינו, בוודאי. חזרנו, בועז. השר שעבר אלקין עדיין איתנו. כן, ומעניין לי. כן, מעניין מאוד. גם לי. וגם לקהל שמדבר איתו ככה בהפסקה ושואל שאלות מעניינות. אני חייב, את מרשה לי ראשון? לא, אני שואל, אני לא... בכיף. באילת אני ככה, זה. אני רוצה לשאול אותך, זאב אלקין. תשמע, אתה, במפלגה שלכם אין אולי ייצוג גדול לכיפות הסרוגות, אולי לציונות דתית. אתה כן, אבל אני... לא רק אני, לא רק אני. אני רוצה לשאול אותך, המפלגה שלכם תשמור על השבת? יש כאן ציבור דתי גדול שיושב איתנו, הציונות הדתית, הכנס מאוד גדול כאן באילת. השאלה הזאת מעניינת את הציבור הדתי. כולם מבטיחים. אתם תשמרו על השבת? קודם כל, יש במפלגה שלנו לא רק נציגים של ציונות דתית, יש גם הרבה אנשים בציונות דתית שתתפלא שמצביעים לנו, כ10% מהמצביעים למפלגה שלנו הם אנשי ציונות דתית. עכשיו לגבי דת מדינה באופן כללי וספציפית על השבת. אנחנו מפלגה של אנשים שזהות יהודית של המדינה מאוד מאוד חשובה להם. אני, כמו שאתה יודע ושומע מהמפתח שלי, לא נולדתי ככה. אני נולדתי במשפחה חילונית מתבוללת בברית המעצות, ואת הדרך שלי לזהות יהודית התחלתי כשהתחלתי ללמוד עברית במחתרת כתלמיד תיכון בגיל 15, אפילו ההורים שלי לא ידעו. ובניתי לעצמי זהות יהודית, כולל גם זהות יהודית ציונית דתית. לא נולדתי איתה, בחרתי בה. גדעון סער הוא מועמד, אני חושב שראשון לראשות ממשלה במדינת ישראל, שהוא שומר שבת, לא עושה מזה כתרות, לא עושה מזה יחסי ציבור, פשוט עבר תהליך רוחני. לא, אבל השאלה אם אתם תשמרו על השבת הציבורית. שנייה, רגע, אז אני אומר לך, מצד אחד, זהות יהודית של מדינה מאוד חשובה לנו, אבל יש גם צד שני. הצד שני הוא שדרך כפייה פוליטית, ובמיוחד על ידי מפלגות חרדיות בזמן האחרון, זה דבר אחרון שמקדם זהות יהודית במדינת ישראל. זה מרחיק זהות יהודית במדינת ישראל. אתה אומר את זה על המפלגות שהיו הראשונות שהיית הולך איתם למסע ומתן. גם היום אני יכול לשבת איתם למסע ומתן. אבל אני זוכר ימים שבהם ידענו להגיד למפלגות האלה עד כאן. אני זוכר ימים שבהם כשהיו ויכוחים, היה חופש תמרון, ויכולנו להגיד להם לא מתאים, אז לא יהיה. יהיה מישהו אחר שותף שלנו. תסתכלו על האמירה של פינדרוס על גיורי צהל. זה הרי אמירה מזעזעת להגיד על חיילי וחיילות צהל שעברו גיור צהל על ידי רבנות ראשית לצהל, על יד, בסיוע ובתמיכה של הרבנות ראשית לישראל, שהם שיקסות וגויים. זה נראה לך אמירה נורמלית, ולכן... אתה רוצה להתייחס גם לתחקיר, כתבה על ועדת החריגים, על כל הסיפור הזה שהיה? כל הסיפור של ועדת חריגים, בלי שום קשר לתחקיר, זה שערורייה. אני אגיד לך יערה. אני חושב שמדינת ישראל לא יכולה להגיד לאזרחים שלה שרוצים לחזור הביתה, אל תחזרו. היא יכולה לקבוע כללי בידוד, מה שהיא רוצה, מה שנכון כדי לשמור על אזרחי מדינה. אתם צעקתם במילון. אזרחי מדינת ישראל לא מתחסנים בגלל שאשא ביטון. לא, אצלכם במפלגה, היא אמרה לפתוח הכל, לעשות הכל. לא היה לנו פורים, היה לנו ונפוח בגלל זה. בועז, הטענה מול יפעת שאשא ביטון, אני שמעתי את נתניהו מגלגל עליה אחריות. אתה יודע מתי לקחו לה אחריות? אנחנו שמענו אותה, לא, אבל נתניהו. אבל אתה יודע מתי לקחו לוועדה שלה את הסמכויות? בחודש אוגוסט השנה. היה לנו 2,000 מתים בינואר. זה יפעת שאשא ביטון מאוגוסט... אני מזכיר לך שהרבה לפני... מאוגוסט עד ינואר. היא אשימה ב-2,000 מתים בינואר. כבר חצי שנה אין לה סמכויות. והיא לא יכולה לא לבטל החלטות ממשלה ולא לקבל החלטות ממשלה. אז זה נוח לגלגל אחריות על מישהו אחר כשמשהו לא מסתדר. מכיר את השיטה הזאת. אלקין, אתה רואה מסע הסתה נגד החברה החרדית, ומה שאני שומע
שומעת ממך עכשיו, זה הצטרפות לדבר לא, הזה. אתם לא, רוצים על הגל הזה. לא, יש יערה הפוך. אני חושב שאמירות כמו של פינדרוס, הן פוגעות לא רק באותם חיילים וחיילות שהתגיירו, הן פוגעות בציבור החרדי, כי בסוף... ואמירות של ליברמן לא פוגעות בציבור הישראלי? אנחנו לא חלק מהקמפיין הזה, אנחנו לא ליברמן. אנחנו בעמדות שונות. לא, אתה מזכיר את פינדרוס כבר שלוש פעמים, אז אולי... מה אני אעשה? כי זאת אמירה מזעזעת, שלפני שלוש שנים לא הייתה נאמרת, יערה. שמסית נגד חברה חרדית שהשותפה הטבעית שלך בקואליציה. חבר כנסת ביחדות התורה לא היה אומר כזאת אמירה על גיורי צהל לפני שלוש וארבע שנים. פשוט לא היה מעיז להגיד כזאת אמירה. ולכן, תסתכלי מה קרה עם הגיור. אתה היית מעז לפני כמה חודשים לתת את המצע כמו שנתתם על הקהילה הלהט"בית? עם הכיפה על הראש, ואתה מדבר על ציונות דתית. בוא נשים דברים על השולחן. יש לכם מצע שלם של תקווה חדשה ללהט"בים? זה שינוי הזהות היהודית. בועז, אתה רוצה... זה נגד תפיסת הזהות היהודית. בועז, אני רוצה שאני אגלה לך סוד. הייתי חבר כנסת בסיעת הליכוד, אפילו שר. אני זוכר את ראש המפלגה הזאת. קוראים לו בנימין נתניהו. אבל אני מדבר עליך, אתה רגע, אומר, אני אומר, תקווה חדשה, זה מה? רגע, אתה כל הזמן אומר, אנחנו כמו נתניהו, אבל אתם מדברים על משהו אני, חדש, אני, אני, לא, אתה אחר. שואל אותי איך אני יכול לחיות שם, איך אני בכלל יכול להיות בכזאת מפלגה. כאדם דתי אני מדבר. כאדם דתי, הרגשתי בהחלט בסדר בסיעת הליכוד, שהיה ראש המפלגה הזאת, שאמר בערך דברים דומים, שהוא בעד חוק פונדקאות, שהוא דרש אפילו לקדם אותו באופן מיידי. המצע שלכם, אני לא נקרא אותו כולו עכשיו, אבל הוא שינוי מהותי בכל הנושא הזה של הלהט"ב מבחינה ציבורית. אני מזמין אותך לבוא ולשוחח עם בנימין נתניהו ואמיר אוחנה, ולשאול אותם האם אנחנו בשינוי מהותי ממה שהם אומרים או לא. אתה בעד מצד הגאווה דרך אגב? אני אף פעם לא השתתפתי במצעד הגאווה. אני שואל אם אתה בעד, לא משתתפת, מה זה בעד? גם אני לא השתתפתי. יש הרבה... אני נגד, אתה בעד. אני חושב שכל בן אדם שרוצה להפגין על משהו שיפגין, זה לא ערכים שלי, ערכים שלי הם אחרים. אני באתי להפגנות נגד אנפוליס כשהיה אנפוליס. טוב. זה ערכים שלי. אני באתי להפגנות נגד... לפי מה שאתה אומר, להפגין נגד מדינת ישראל. אני באתי להפגנות נגד אוסלו כשהיה תהליך אוסלו. כי זאת, אלה הפגנות שאליהם אני הולך, ואלה ערכים שלי. טוב, אנחנו לקראת סיום. הדברים ברורים. השר שבר אלקין, אם הירידה במנדטים תימשך, האם אנחנו נראה פה בחירות חמישיות, או שאתם תנסו להקים בכל זאת, להיכנס, אולי עם מרץ, אולי עם מפלגות? קודם כל, השאלה שלך היא מצוינת, כי היא בדיוק מבהירה את המצב שיש לנו. שברגע שלנתניהו לא יהיה 61, כולם מבינים שהיחידי שיכול להרכיב פה ממשלה זה גדעון סער. איך? לשנייה. די. לא, רגע. צריך להחליף את המחשבון אצלי. זה מגוחך את הדברים האלה. יערה, שאלת אותי. תשעה מנדטים. יערה, שאלת אותי, אני עונה. בבקשה. כי כולם רואים שבנט פוסל את לפיד, ולפיד וליברמן פוסלים את בנט. ואתם פוסלים את נתניהו ואת מרץ. והיחידי, שנייה, רגע. ואת בן גביר. אז אולי עם המשותפת תקים. והיחידי, נו, אתה יודע שלא. לא, אבל אתם אומרים דברים לא הגיוניים. אתה לא מגיע ל-40 מנדטים לפי מה שאתה אומר. והיחידי שיכול בסוף לחבר זה גדעון. זה נכון שאם יהיה לנו פחות מנדטים, יהיה פחות סיכוי שנוכל לעשות את זה, ויכול להיות שמדינה חס וחלילה תידרדר לבחירות חמישיות. אבל יהיה לנו מספיק כוח, אנחנו נוכל לעשות את זה. ולכן כמה שיותר מנדטים יהיה לנו, כך פחות סיכוי שיהיו בחירות חמישיות. האם על מנת למנוע בחירות חמישיות תיקח אחריות ותיכנס תחת ממשלת נתניהו? תשובה מאוד מאוד פשוטה. אנחנו לממשלה בראשות נתניהו לא ניכנס. גם כי אנחנו הצבנו, כי אנחנו, לא צריך. לא תהיה לכם אחריות. לא צריך, לא צריך. ברגע שלנתניהו לא יהיה 61, אנחנו נדע להקים פה ממשלה אחרת. ב-60 תהיה מוכן להרוק חזרה, להגיע חזרה ולהקים? אני... למען מדינת ישראל, אתה אומר שלא יהיו עוד בחירות. בועז, אני הייתי שם. יכולתי להישאר עוד 20 שנה בתנועת הליכוד ולהיבחר בטייס אוטומטי. כשנאמתי נאום ההתפטרות שלי, התקשרו אליי כמה ח"כים מהסיעה, אמרו, כל מה שאמרת זה נכון, אנחנו מכירים את זה, אבל מה, אתה משוגע? הרי מי יוצא למפלגה חדשה? אבל כאילו אתה שר מים וכאלה דברים. לא בחייך. בוא נעשה את הדברים. אני בחרתי את זה מבחירה, יכולתי להיות שר אנרגיה. היה לי הבטחה בכיס מנתניהו להיות שר אנרגיה. אני ויתרתי על האנרגיה עדיף מים. אני ויתרתי על ההבטחה הזאת. כמו שאתה יודע, אני ויתרתי על ההבטחה הזאת כדי לעזור לשמר את יובל שטייניץ סביב שולחן הממשלה, ומותר בפוליטיקה גם להיות חברים. וגם אם אתה מחזיר אותי לאותו רגע אצל נתניהו כשהוא אמר לי, יש לך את זה כי הבטחתי, אבל אני מבקש שתעזור לי לפתור את הבעיה של יובל, אני עושה בדיוק אותו דבר, למרות הדחקות ולמרות המימים ולמרות כל הביקורת, כי אני חושב שאחד, טוב ששטייניץ נשאר בקבינט ובממשלה, הוא שר טוב, אנחנו הרבה פעמים חלוקים אחד על השני, אבל הוא תורם הרבה לקבינט מדיני-ביטחוני, ואפשר גם להיות חבר בפוליטיקה. והדבר השלישי, אני חושב שכשבחצי שנה הזאת, כשר השכלה גבוהה, הגדלתי סיוע לסטודנטים מהמדינה פי שלוש, ואפשרתי לסטודנטים לא לפרוש מהלימודים, כי כשהם היו במשבר כלכלי, אולי עשיתי יותר ממה שעשיתי, הייתי עושה כשר האנרגיה. לגבי אוניברסיטה בגליל,
אני מנעתי, כן. זה היה קבור מתחת לאדמה 10 שנים, אף אחד לא דיבר את זה. עכשיו זה במצע שלכם, אבל לא עשית את זה. מה זה לא עשיתי? אני הייתי חצי שנה. אני שר שאחראי על השכלה גבוהה הראשון, אחרי כן. כמעט עשור, שהחזיר את הנושא הזה לשולחן, ואמר צריך לחזור לרעיון של אוניברסיטת בגליל, כמו שגם... לא, הפכת את חיפה. כמו שאני שר השכלה גבוהה, כן. שהכניס נציג אוניברסיטת אריאל לתוך ות"ת, לתוך שבעה אנשים שמנהלים מערכת השכלה גבוהה במדינת ישראל, והוכיח שאוניברסיטת אריאל היא שווה בין שווים, ושינה את כל מערך היחסים בינה לבין כל שאר האוניברסיטאות. חייבים לצאת להפסקת פרסומות, השר שעבר זאב אלקין מתמודד מטעם תקווה חדשה, תודה רבה. תודה רבה לכם. פרסומות, מיד חוזרים. בועז, מה דעתך על הדברים של אלקין? אחד, לא קיבלתי תשובות לגמרי. שתיים, אין פה שום תקווה. כי הוא יושב כאן והוא מספר לכולם ומול קהל כאן מהציונות הדתית, שמצביעים כן. מהציונות הדתית. בואו נספר גם כשעשינו בהפסקה, שאלתי, נכון? מי מצביע כאן לתקווה חדשה? כן. אתה מגלה אפס. הכל? כן. מגלה הכל? שהם okay. צריכים לדעת. אפס. מכל מי שהיה כאן, אף אחד לא מצביע לתקווה תשמע, חדשה. תשמע, אנחנו רואים... ואני רוצה לומר לך, חשוב לומר, לא יכול להיות שהמפלגה הזאת, אחד חושב, הוא בעניין הלהט"בים חושב הפוך לגמרי מכל המצע של המפלגה. כן. והוא לא אומר את הדברים. וכשאתה שואל אותו שאלות, אנחנו לא נשב עם ארץ, כן? שבע בכלל מספר עבודה הוא לא סופר אותה, ומי שואל אותו אם עבודה תצטרך להסתרף ומי הוא עם שבע מנדטים, לא, ומה, אותו, סליחה, דוברת בלד איך אתה מרכיב? שעבר. אני לא הגעתי אותו לארבעי מנדטים. דוברת בלד לשעבר זה יותר טוב, אני לא מבינה כן, את התפיסה הזאת. כן, הרבה יותר רע אפילו. להגיד לי שזה היה תפקיד מקצועי, נו באמת, אנחנו מכירים את העמדות שלה. אבל אתה יודע, הסיפור, יש פה סיפור מאוד גדול, ספציפית על אלקין. כי אלקין היה אדם שתמיד התנגד לחוקים פרסונליים, ותמיד קידם התנגד לפחות לחקיקה הזאת של פסילת כהונת ראש ממשלה, במידה והם מגישים נגדו כתב אישום. והמשמעות הגדולה, ואני שאלתי את אלקין את הדברים האלה, והתשובות שלו לא היו מספקות. המשמעות הגדולה היא שיבוא היועץ המשפטי מנדלבליט, ישים כתב אישום, ובאותו רגע ראש הממשלה יצטרך לעזוב את תפקידו. זה המשמעות של החוק שהם רוצים, הם מתלבטים, הם טוענים שהם מתלבטים, כן? מפלגת תקווה חדשה. זו המשמעות של החוק שהם עכשיו רוצים או מדברים על לקדם אותו. בתקופה הזאת שאנחנו רואים שלייעוץ המשפטי ובכלל מערכת המשפט יש כל כך הרבה כוח, כל כך הרבה עוצמה, הם כל כך משפיעים על המערכת הפוליטית, בא אדם כמו אלקין שמכיר את המערכת הפוליטית כל כך טוב ואומר, אני אולי אגיש הצעת חוק כזאת. ואני אומרת לו, אז זה פרסונלי? הוא דיבר על נתניהו, הוא אמר נתניהו הפך להיות נתניהו. כך וכך וכך. אז שאלתי אותו, זה פרסונלי? הוא לא רצה להשיב. אנחנו עוברים לאורח הבא שלנו. שלום ליאיר גבאי. אהלן. מספר 36. פעמיים חי. במפלגת הליכוד, פעמיים חי. מה שלומך? גן עדן. זהו, עכשיו זה עובד. עכשיו זה עובד. פעמיים חי, אנחנו נגיע למספר הזה ואף מעבר לזה. תשמע, אני חייבת, אני אומרת את זה הרבה לאחרונה, התחושה היא שקמפיין הליכוד הוא 99% ראש הממשלה נתניהו ואחוז יתר 34 חברי הכנסת שמכהנים כעת. טוב, יש שיקולים למנהלי קמפיין, אני לא חושב שזה שאני צריך לתת לו הוראות, אבל... אתם משתתפים בקמפיין? לפי מה שאומר לנו מנהל הקמפיין. אוקיי. אני רק רוצה להתחבר למילה אחת לאלקין. כן. כי אני חושב שאתם ראיינתם כאן את יושב ראש תקווה חדשה הבא. אני הייתי אצלכם בתוכנית הפטריוטים בערב שגדעון סער הכריז על הקמת מפלגתו. כן. ושאלו אותי ואמרתי שאני בטוח ב-100% שהוא יגמור קרוב לאחוז החסימה. ואם זה יקרה, וככה מסתמנת המגמה כרגע, הוא לא יישאר בפוליטיקה. גדעון יפרוש, ומי שיישאר לנהל את המפלגה הזאת זה אלקין, שיכול מאוד להיות... אולי שושה ביטון. אני חושב שאלקין... ינסה להשתלט על המפלגה הזאת ולהוביל אותה אולי לממשלת נתניהו. אתה חושב שאולי... זאת הערכה שלי. האמת שאני שאלתי אותו את הדברים כי באמת אם המנדטים הולכים ויורדים, כך זה נראה. אתה גם מעריך שאלקין יכול... בוא נשאל ככה, מפלגת תקווה חדשה יכולה להיכנס תחת ממשלת נתניהו? עם הנהגה אחרת, כן. עם הנהגה אחרת שהיא לא גדעון, שגדעון קבל את עצמו לפי דעתי... שאלנו כאן את אלקין, שאלתי אותו, אם יש 60... ב-61 אתה תצטרף, הוא לא, הוא אומר שלא. אז אני לא מאמין שיהיה איזה אפשרות. תראה, בוא, אז אני אגיד לך משהו. גדעון, אני מאמין, אני מכיר אותו הרבה שנים, ואני חושב שהוא בתוך תוכו מבין שהוא עשה טעות איומה, כשהוא קבל את עצמו בעצם לממשלת שמאל. כי אין לו אפשרות אחרת, עם מספר חד ספרתי של מנדטים, אין לו שום אפשרות להקים
שום ממשלה, הוא לא הולך להקים שום ממשלה, הוא הולך להיות גלגל חמישי במקרה הטוב בממשלת שמאל של לפיד, ולפי דעתי הוא מבין את זה, והוא יפרוש מהפוליטיקה, ואז אנחנו נראה את זאב אלקין מנסה להגיע לממשלת הליכוד. ובנט? בנט. כי בנט, תראה, בנט הוא לשון המאזניים כרגע. אני חושב שאת השאלה שאת שאלת את אלקין על החוקים שהוא רוצה לתמוך בהם, היית צריכה לשאול את בנט, אבל לא היה לך הזדמנות. אז בפעם הבאה שיש לך הזדמנות, תשאלי את בנט. מה אני אגיד לך, הרבה הזדמנויות איתו אין לי, לצערי, הוא לא... אז תראי, בנט הוא אדם צעיר, מוכשר, עם הרבה אמביציה. ואמביציה זה דבר טוב בפוליטיקה. אבל אני חושב שצריך גם יושר. ובנט, נפתלי בנט טוען שהוא אדם ישר. כן. לאף אחד בפוליטיקה בישראל אין יושר. 120, אף אחד לא אמין. נקודה. אנחנו מכירים את כולם. לא, צריך להגיד את האמת. מה זה, הוא אין לו, יש לו. גם לראש הממשלה יש פלטות, לכולם יש. וכולם יודעים את הדעות שלי, וצריך להגיד את האמת. 120, אתה מכיר את הבדיחה. רגע, אני רוצה שהגיע לנקודה. ההבדל הוא שנפתלי אומר שהוא אדם ישר, ובזה הוא ייבחן. ואם כך, הוא צריך היום בלילה, לפני השינה, להיכנס לחדר האמבטיה, לסגור את הדלת, ובלי שאף אחד ישמע או יראה, לעמוד מול המראה, ולשאול את עצמו שאלה אחת. נפתלי, נפתלי, האם אתה תהיה מסוגל לעמוד ולהסתכל בגובה העיניים לפוטין, למרקל, לביידן, למקרון, ולהביא את ההישגים העצומים שמביא נתניהו לעם ישראל בשנים האחרונות, אם הוא יהיה ישר עם עצמו, התשובה תהיה לא, כי הוא עוד לא שם. בסדר. יאיר, הדברים הרבה יותר פשוטים. כדי לקבל מנדטים צריך לעשות משחקים. זה מה שאני מסביר, פוליטיקה, אין אמינות בפוליטיקה. אני לא אומר, זה אנשים שקרנים. בפוליטיקה אתה לא מצפה לאמינות מאף אחד. זה בכלל לא שאלה, הפער בין נתניהו לבין כל היתר גם יחד. זו לא שאלה בכלל. זאת כן שאלה. בוא, אז אני חושב שזאת השאלה של הבחירות האלה. אני לא חושב שאני חושב שאנחנו נכנסים עכשיו לתקופה מורכבת מאוד מול איראן והחיזבאללה, וכל אבא ואמא צריכים לשאול את עצמם, מי הם רוצים ליד ההגה? האם הם רוצים אדם עתיר ניסיון ומעמד בינלאומי, כמו בנימין נתניהו, או שהם מעדיפים אנשים חסרי ניסיון, כמו בנט, כמו שר, כמו לפיד, חסרי ניסיון מדיני. אין להם ניסיון מדיני. אתה מאמין שבנט יישב בממשלה של נתניהו? אני אומר כזה דבר. היום בלילה הבן שלי יצא למסע קומטה. לפני שהוא התגייס, הוא והחברים שלו... מברוק. תודה. ולפני שהוא התגייס, הוא והחברים שלו עשו ניתוח להורדת המשקפיים. ואנחנו חיפשנו בנרות ובדקנו איזה מנתח, יש לו הכי הרבה ניסיון, ועשה הכי הרבה ניתוחים, הגענו לפרופסור מכובד ורציני, ואליו הלכנו. התפקיד של ראש ממשלת ישראל זה תפקיד מורכב יותר ממנתח מוח. ואי אפשר לסכן את מדינת ישראל. אסור להמר על חסרי ניסיון. אתה לא רוצה לשכנע אותנו. ולשאלתי, האם בנט ייכנס לממשלת נתניהו? זה צריך לשאול אותו. צריך לשאול אותו. אני ראיתי אותו כאן היום. הוא דיבר כאן לחבריי מהציונות הדתית. הוא לא נתן שום תשובות. הוא דיבר בסיסמאות. צריכים לשאול אותו את השאלה הזאת. אני חושב שכשאדם שוגה באשליות ולא מבין את היכולות שלו באופן האמיתי, הוא עלול להיגרר לפעולות מסוכנות ביותר. שאלתי את אלקין קודם על הנושא של הזהות היהודית, הנושא של שמירת השבת, המצע שלהם השלם והנושא של תקווה חדשה ללהט"בים. איפה אתה עם כל העניין הזה? תראה, דבר ראשון, שמירת השבת זה דבר שאני דוגל בו עוד מימיי כחבר מועצת עיריית ירושלים. ויחד עם זאת, אני גם, לעניין להט"בים, אני גם חושב, זאת עמדתי כמובן, אנחנו בליכוד חיים בהרמוניה, אנשים מסוגים שונים, אנשים בעלי השקפות שונות ובעלי נטיות שונות. אני חושב שאמיר אוחנה הוכיח ש... אנחנו לא מדברים על הפרט, אני מדבר על הכלל. הסוגיה רגע, הזאת... רגע, אני עונה לך. אני חושב שהשר אמיר אוחנה בליכוד הוכיח שהשקפת עולם היא זו
שמנחה אותו ומעצבת את דרכו, ולא נטייה מינית. אתה מתחמק יותר מאלקין. שאלתי איפה אתה, המצע, ראית את המצע של... בוא, אז היו לו כמה שנים פור עליי, תן לי גם. לא, בסדר, פור לא פור. בענייני הלכה אין פור, חביבי. בענייני הלכה, מה כתוב? אין, מחר אין נטילת ידיים, לא קיים. נכון. אז השאלה, אם אתה ערכי המשפחה, איפה אתה רואה אותם? זו שאלה מאוד פשוטה. נכון. לא, אני לא מדבר על עניין הפרט, בפרט שכל אחד יעשה מה שבא לו. טוב, אז אני אומר דבר כזה. אני מבחינתי רואה את כל אדם באשר הוא אדם, אני חושב שהוא זכאי למלוא הזכויות האזרחיות. יחד עם זאת, זכויות של תא משפחתי, אני סבור שהם תא משפחתי, זה תא משפחתי של בעל ואישה, וזאת עמדתי כאדם דתי, כך אני מאמין, ואני סבור שכל אדם דתי דוגל בעניין הזה. אני רק חייב טוב. לומר, הוא ראה את עבירות הבנייה של אסתר חיות, מומחה בנושא של תכנון ובנייה, הזדעזע. אבל אסתר חיות לא, מי ישפוט אותה. מתמודד מטעם מפלגת הליכוד, תודה רבה. תודה רבה לכם. הפסקת פרסומות, אנחנו קדימה. רוצים הפסקה קצרה, קצרה, מיד חוזרים, בקצרה. תחזרו אלינו. חזרנו אליכן כאן מאלת, העיר הדרומית. מה נשמע? תענוג. אני חייבת להגיד לך, כמה מילים. שאלתי את יאיר גבאי על בנט. בנט, הסיפור איתו, זה, אני חושב שצריך להדיר שינה מכל מי שהוא מגדיר את עצמו איש ימין. פשוט אי אפשר לדעת לאן הוא הולך. אגב, כל הזמן נותנים תחושה שהוא בעליית מנדטים. לא, בנט בירידת מנדטים. לפני כמה חודשים בנט עמד על... באזור ה-20 מנדטים, אפילו היה לו טיפה יותר לדעתי. לפי הסקרים. נכון, לפי הסקרים כמובן. לפני חודש וחצי הוא היה עדיין בסקרים, לפני חודשיים הוא היה עדיין בסקרים על 13 מנדטים. היום הוא עומד על 11 לפי, שוב, לפי הסקרים, אנחנו לוקחים הכל ברבון מוגבל. אבל יש פה באמת שאלה גדולה, מה הוא יעשה ביום שאחרי. אם הוא יהיה מעל ה-10 מנדטים, הוא יכול ללכת לכיוון אחר, ואם הוא יהיה מתחת ל-10 מנדטים, כנראה שהוא ייכנס מתחת. אז אני חושב שנפתלי בנט עצמו לא יודע מה הוא מבין שאם הוא לא ייכנס לממשלת ימין, את הקריירה הפוליטית שלו הוא כנראה גמר. אנחנו זוכרים איפה היה לפני שנתיים, לא עבר את אחוז החסימה. זאת אומרת, הימין לא מצביע, והשמאל לא יוכל את המשחק הזה. רגע, אם הוא ילך עם לפיד? עוד פעם, השאלה מי מצטרף אליהם. אמרתם לא מרץ, גם הם אמרו לא מרץ. אם הוא ילך עם לפיד ומפיל את ראש הממשלה נתניהו, כל המשחק במדינת ישראל משנה. הוא חייב את הרשימה המשותפת. לא, הוא יכול לשבת עם ליברמן, עם כחול לבן, עם לפיד, עם העבודה. לפי הסקרים הנוכחים זה מספיק. אם כולם עברו את אחוז החסימה, ומרץ, וזה, ואנחנו לא שם, ועדיין הוא לא 61. הרבה אם ואם. אבל אני אפתיע אותך. כן. בנט הולך להיות סיפור הצלחה. אחרי הבחירות. חולקת עליך. אני אגיד לך למה. למה? כי כשהוא רץ לבד בפעם הקודמת, הוא לא עבר את אחוז החסימה, הוא מקבל 4 מנדטים, הוא הצלחה. מה לעשות? זאת האמת. אם זה התרגיל שלו לקבל עוד מנדטים, הוא יהיה מצליח. נגיד שלום לשי ג'ורנו? בוודאי. תספר לנו מי זה שי ג'ורנו? מנכ"ל כאן, ניו מג'יק פלאס באילת. אחלה מלון. תענוג, באמת. אחלה מלון. ניו מג'יק פלאס זה אחד מיני רבים של רשת מלונות פתאל. יש לנו, כמו שאתם יודעים, 44 בתי מלון בארץ. וכבר יותר מ-250 מלונות בחול, ואני חייב להגיד לכם ש... ויש ערוץ 20 גם בטלוויזיה, צריך לומר, בניגוד להרבה מלונות אחרים. ואנחנו גם רואים אותו הרבה, אני רואה אותו הרבה בבית. אז אני הולכת פה ורואה שלטים של עצמי על הקירות, אתה אומר לי... לא, אבל ראית איזה יופי בשלטים, אני יותר גבוה ממך. איזה יופי, ערוץ 20. אני חייב להגיד לכם שאנחנו מאוד מאוד שמחים לחזור לעבודה. כן. אנחנו בשנה האחרונה עבדנו 5 חודשים. וואו. מתוך 12 חודשים, 7 חודשים ישבנו בבית. לא היה פשוט וקל, אבל אנחנו מאוד שמחים לחזור. וגם הירידה עכשיו, התלולה הזאת בתחלואה ומבצע החיסונים, והתיוג של אילת היה אי ירוק, כרגע אנחנו עובדים על פי התו הירוק והתו הסגול. ועובדים יפה, אני צריך לומר, ראיתי כאן מישהו שהגיע, אין תו ירוק, ביטלו חדר, ביטלו הכל הביתה. אני חייב להגיד לכם שאנחנו בודקים את האורחים גם בכניסה למלון וגם בקבלה. אנחנו פשוט לא נותנים חדר למישהו לא מתחסן או שיש לו תעודת מחלים. מי שמתחת לגיל 16 כמובן שצריך בדיקת קורונה. אנחנו מאוד מקפידים על זה. אני חייב להגיד לכם שגם האורחים שלנו מאוד מאוד מעריכים את זה. כמו שאתם שמים ואתם מסתובבים במלון, שומרים על מרחקים, המזון מוגש בצורה מאוד מאוד אסתטית. ובכלל, אנחנו שמחים להריח את עם ישראל שוב. היום אתם רואים עלייה משמעותית, כלומר פתאום יש את ה... חד משמעי. כן. אני חייב להגיד לכם שמהרגע שפתחנו את הבתי מלון שלנו, אנחנו שמחים, כן? יש התנפלות בלתי נתפסת על החדרים. וזה יופי. ובלי תיירים מבחוץ, צריך לומר, רק של ישראל. בלי תיירים מבחוץ. נמל התעופה, אתם יודעים, סגור. לא שזה לא... זה פוגע בנו, אין ספק.
אבל הקהל הישראלי מגיע לבתי מלון. באילת, בטבריה, בים המלח, רשת מלונות פתל, כמו שאתם יודעים, פרוסה בכל הארץ. יש לנו 44 בתי מלון, וברוך השם, הקהל הישראלי אוהב לבוא לפתל, ואנחנו מברכים על זה, ואני קורא להם גם מפה להמשיך להגיע. אתה רואה את ה... בוא נדבר על, על הקולגות שלך כאן בעיר, אנשי התיירות, אנשי הבעלי העסקים הקטנים והבינוניים. איך שורדים את המשבר הזה בעיר אילת? אין ספק שלא היה קל, אבל אני חייב להגיד לכם שעכשיו היא פתיחת בתי המלון, והפתיחה של המסעדות והאטרקציות, אין ספק שזה מביא יותר אנשים לאילת. כשהבתי מלון עבדו עד לפני שבועיים, שלוש, רק בתי מלון, בלי מסעדות ובלי אטרקציות, היה מאוד מאוד קשה להביא את הקהל, כי הקהל אומנם אוהב בתי מלון, אבל גם הקהל אוהב גם את כל מה שקורה באילת, מסביב. למה אתה מחייב אותנו לשים פה כפפות לאוכל, הלו? אתה לא נוח. שיהיה אסתטי ונקי. אני רוצה לשאול אותך, אבל אנחנו חוזרים לשגרה. העובדים שלכם חזרו במלואם, אלה שיצאו לחל"ת, כולם חזרו או שאתם עדיין... אני יכול לדבר בשם עצמי, במלון שלי. 90% מהעובדים שלנו חזרו. חלק מהעובדים שלנו שלא חזרו לא נמצאים בארץ. וגם לא יכולים להגיע יש לארץ. יש מישהו שלא רוצה לחזור מהחלט? אצלי במלון כמעט ולא. Mm-hmm. כמעט וכולם חזרו. חלק מהעובדים נמצאים לדעתי ברוסיה, באוקראינה, והם לא יכולים להגיע לארץ. Mm-hmm. וגם אם הם בסופו של דבר יגיעו, הם עדיין צריכים להיכנס לבידוד, לעשות בדיקות קורונה. להליך, זה לא קל, אבל אני שמח להגיד שדווקא אצלי פה, רוב העובדים שלנו חזרו, ואנחנו שמחים על זה. כמובן שאנחנו גם זקוקים לעובדים. מה רמת המחירים בקורונה? היא גרמה עכשיו לעלייה זה שאתם רוצים לחזור לחיים, או שהמחירים דווקא למטה יותר? חד משמעי, לא. אנחנו נותנים מחירים מאוד מאוד אטרקטיביים, שמתאימים כמעט לכל כיס. אתה יכול להיכנס גם לאתר שלנו של פתל, להתקשר למרכז ההזמנות. מחירים סופר אטרקטיביים, לא רק לעכשיו, אלא גם לחג הפסח, וגם לקיץ אפשר להזמין כבר עכשיו. טוב, מעניין, יארה, בא לי להעריך פה את השירות. רגע, אפשר לבקש משי? אפשר לבקש משי שלא יסגרו לנו את החדר אוכל? שי, מה שעה? לא, לא, עוד לא סוגרים. אני מבטיח לכם להשאיר את החדר אוכל פתוח עד שנסיים את הרעיון. כן, אבל באמת יפה לראות את החזרה לחיים. אני חייב לומר שהסתובבנו כאן היום גם בעיר. זה לא קיים בשום מקום בעולם. צריך להסתכל על זה ככה. זה לא קיים. ביבי כזה כלומניק, שאין פה כלום. כן, אין פה כלום. לא, פריז, באמת... אין כלום, לונדון, אין כלום, מדריד, הכל סגור, מסוגר, ופה יש חיים. העולם מסתכל חיים. עלינו ונפעם ממה שקורה במדינת ישראל. עכשיו, זה לא יציאה מסגר, זה לסיים עם זה, זה חיסונים ולהתקדם, להתקדם מהקורונה. אתם חוששים, רגע, בלה, אתם חוששים מאוד סגר, או שאתם יודעים לאן הולכים או משהו? קודם כל, בשיח בינינו אנחנו בטוחים עכשיו, בניגוד לפעמים קודמות, שלא יהיה סגר הפעם. זאת אומרת, שאלה תישאר פתוחה. אני באופן אישי עוקף כל יום אחרי התחלואה, אחרי מקדם ההדבקה, הכל. רואים את הירידה. שאל אותי את כל המספרים, אני אענה לך. אני אומר לך שלא יהיה עוד סגר, ואני אומר לך שהקורונה היא בתחילתה של הסוף. זהו, נגמר, גמרנו. שי ג'ורדו, באמת שיהיה באמת בהצלחה, ותחזירו את החיים, אתה יודע, גם לעיר וגם לעסקים שעברו באמת שנה קשה. ומי שרוצה לצפות בערוץ 20, בפתל יש בטלוויזיה, צריך לומר את האמת. יש הרבה מלונות שלו, אל תלכו. ואני רוצה עוד מילה קטנה, להגיד תודה רבה לכנס מנהלים של השחר, שהגיעו הנה ופתחו, איך שומרים, את עונת התיירות ביו מג'יק פלאס, ואנחנו מאוד שמחים לארח אותם, ותענוג, פשוט תענוג גדול. תודה רבה. תודה. בהצלחה. כן, טוב, בוא, אז אנחנו לקראת סיום, יש לנו פה... מוציא אותי אופטימיים פה, אני תענוג. תשמע, זה לא סתם, אנחנו... שמעתי השבוע גם את הסיקור התקשורתי מכל העולם שמגיעים לכאן, שמעתי את דובר איכלוב מדבר, מכל העולם... OCD, אין מה חסר, על מה... מכל העולם מסתכלים עלינו, איך מדינת ישראל... כולם שופרות מיהו. התו הירוק זה סטארט-אפ ישראלי. מדהים, מדהים, תקשורת העולמית, תו ירוק, נהיה... וברגע שאתה... אתה רואה פה את האנשים בבית המלון, ואתה חוזר לחיים, חוזרים לנשום מחדש. ממש, חוזרים ממש לנשום מחדש. ממש לנשום מחדש. ואנחנו קוראים לצופים ולצופות ללכת, ואתה יודע, לתיירות ישראלית, לעסקים ישראלים. אותו גלגל, הגלגל שראש הממשלה דיבר עליו, הגלגל, למי את המשק. באים למלון, הוא מביא את זה, זה חוזר מחלט, תענוג. זה באמת הזמן להשקיע בתיירות הישראלית, ולתת, להחזיר קצת גם אוויר. אנחנו, אתה יודע, אנחנו לקראת סיום, אבל יש לנו... למה? אתה משדר פה גם אחר בשמונה בבוקר, נכון? גם את חברת, אני שמתר לך מה אני. זהו, סינדלת אותי, טוב, אנחנו כבר באלה, זה באלה, עד הסוף. תענוג. טוב, אנחנו עוברים מיד לאראל סגל ולנווה דרומי.